ערב טוב, ראש הממשלה, ותודה שהסכמת להתראיין גם לעיתון הארץ. ערב טוב. דבר ראשון, אני יודע שאסור לך לדבר עם עורך דין שמרון, בן דודך איש אמונך, אבל אני בטוח שהוא צופה בנו עכשיו, אז אם אתה רוצה להעביר לו מסר לפילבר, זה הזמן, הרי לא אמרו, אל תשלח מסרים דרך רעיונות, נכון? אז בבקשה. כן. אז קודם כל, לגבי דוד שמרון ושלמה פילבר, אני מכיר אותם כאנשים ישרים, אנשים ערכיים, ואני בטוח, אין לי שום ספק, שלא יהיה שום דבר שיצמד להם. שום דבר, אני בטוח בזה. וחוץ מזה, האדם נחקר, הוא לא אשם. הוא לא אשם, זה נכון. מצד שני, הוא במעצר בית, שזה גם לא בדיוק חף מפשע, בוא נגיד, ופילבר מושעה מהתפקיד, אבל בסדר, לא משנה, אני... אין שום קשר בדברים שלהם אליי, וגם אומרים את זה, שום דבר. שום דבר, חוץ מזה שהמקורבים שלך והחברים שלך עושים מלא עסקאות עם המדינה, וגוזרים מזה מיליוני דולרים. נכון? שמרון. אלוביץ', תיזהר עם המשקפיים. לגבי אלוביץ', כן, לגבי בזק, הוא אומר, כן, משרד המשפטים קבע, במסגרת תפקידו כשר התקשורת, ראש הממשלה לא קיבל החלטות שנויות במחלוקת לפני שגובשה חוות הדעת לגבי ניגוד עניינים. ברור שלא קיבלת החלטות שנויות במחלוקת, בשביל זה יש את פילבר, נכון? הוא קיבל אותם. זאת הרי השיטה, יש חברים, יש מקורבים, אלה דואגים לאלה, אלה דואגים לאלה, ואתה לא יודע כלום. לא יודע כלום. שום דבר. אחד. דבר שני, לגבי דוד שמרון, או יותר נכון, לגבי פרשת הצוללות, היועץ המשפטי בעצמו אמר בצורה מפורשת שאין שום חשדות נגדי. אין חשדות נגדי פה, אין חשדות נגדי שם. יש חשדות מאוד רציניים נגד מקורב שלך פה, חשדות רציניים נגד מקורב שלך שם. ואם לא ידעת מכלום, מה שבאמת יכול להיות, מה זה אומר? שהמקורבים שלך והחברים שלך עשו עליך סיבוב, גזרו קופונים על צוללות, על בזק, ועדיין זה לא מונע ממך להמשיך לסמוך עליהם, לגבות אותם? זה לא מונע מהתקשורת לבוא בכל העוצמה שלה, ולעשות מזה פרשיות מנופחות. כמובן, כמו שזה קורה עם ביביטוז, או עם הבקבוקים, או מרעיתי הגן, או דברים אחרים, שזה מתברר אחר כך כלא כלום, אין כותרות. זה בכל דממה דקה נגנז. לא, בוא נדייק, ממש לא התברר כלא כלום, נכון? ברעיתי הגן המשטרה המליצה להעמיד את שרה לדין, זה תקוע פשוט אצל מנדלבליט, כרגיל. בבקבוקים הייתם צריכים להחזיר כסף למדינה, כסף שלקחתם בניגוד לחוק. על ביבי טורס, מבקר המדינה, אמר שהתגלו נורמות פסולות. ושנינו יודעים שאם המשטרה הייתה חוקרת את ביבי טורס, הכל היה אחרת, אבל... אבל, המקרה הזה הוא שונה. המקרה הזה הוא שונה, כי במקרים אחרים אמרתי, לא יהיה כלום כי לא היה כלום. פה, הגורמים הרשמיים אומרים שאין כלום. הם אומרים, כבר עכשיו. ולכן יש כאן ניסיון לייצר, איך אומרים, אש מלאכותית. אבל ביבי, ברצינות רגע, הרי זה כל כך ברור שיש פה שחיתות, שאני באמת שואל את עצמי, למה אתה לא מגנה את זה? למה אתה חוזר ואומר, אין כלום ולא היה כלום? כשאתה רואה שאנשים נעצרים, והחקירה מעמיקה, ואתה ממשיך, אין כלום, לא יהיה כלום, לא היה כלום, מה ההיגיון? זה השיטה של הפייק ניוז. ועכשיו תיארת את זה מדויק. אגב, גילו דבר, אחר כך גיליתי דבר מאוד חשוב, שמוכיח, מעל לכל ספק, איזה קשר בינינו. הוא גר בקיסריה. ועלי יש דירה בקיסריה. לא, בוא, יש חבילה בקיסריה. נכון? עם בריכה, קו ראשון לים, 14 מיליון שח היא שווה, ממש לא דירה. טוב, בוא נעשה להתקדם. רביב דרוקר, זוכה פרס סוקולוב לעיתונות, חושף ערב-ערב, פרשה אחר פרשה. אפרופו דרוקר. תשמע, האיש הזה הולך ומצטרף להפגנה, אגב, בלתי חוקית, לפי החוק. הפגנה חוקית לגמרי. שבגץ הבהיר למשטרה שהיא חוקית. המשטרה באמת אמרה אסור לכם, בית משפט קבע שמותר. בהפגנה שמומנת על ידי חבריהם בקרן החדשה לישראל, כן? זה אבסורד. למה אתה עוד פעם ממציא? זה אבסורד. הקרן החדשה לא מממנת שם שום דבר. אין לך הוכחות. אתה סתם זורק האשמות. זה השיטה של הפייק ניוז. ועכשיו תיארת את זה מדויק. טוב, אני לא רוצה לשתף עם זה פעולה. אני מצטער. יש לך איזה משהו אחרון שאתה רוצה להגיד? יש להם, הם תלו שלט, שלט מדהים, כן? שלט פנטסטי, אני יודעת, בתולדות המשפט לא היה שלט כזה. ביבי אשם כתוכח חפותו. אז בערך כלל אדם זכאי עד שיוכח אחרת, אבל לא. ביבי אשם עד שתוכח חפותו, ואני אומר יותר מזה. ביבי אשם גם כשתוכח חפותו. זה, ואני אומר עוד יותר מזה. ביבי זכאי גם כשתוכח אשמתו. נכון? גם כשיהיו הוכחות ויהיו עדים, אתה תהיה זכאי, נכון? לא משנה מה יגיד בית משפט. גילטי לא until proven guilty. Innocent even when proven guilty. נכון? הרי בגלל זה אתה מקדם את החוק שאסור לחקור ראש הממשלה מכהן. יש הצעה של כמה מחברי הכנסת, אבל אתה
אתה יודע, נורמלי, אתה אומר להם, חכו עד שזה ייגמר. לא, נורמלי, אתה אמור להגיד להם, ראש הממשלה צריך להיחקר כמו כל אדם. נכון? כמו שאולמרט הלך הביתה, ורבין הלך הביתה, צריך לחקור גם אותי. אבל איך אמרנו? איש איש הוא מורשתו. ראש הממשלה, תודה שהסכמת להתראיין. תודה.